נכון, הרקע נראה עקום, זה משגע אותי, אתם רואים שזה ככה, עקום, זה ככה, זה עקום. זה משגע אותי, זה בגלל שהמצלמה לא יושבת טוב על החצובה, והיא קצת כזה פונה לצד. משגע אותי, אני יודעת, אם עוד לא שמתם לב לזה, עכשיו אתם תשימו לב, בגלל שאמרתי, היה עדיף שאני לא אגיד משהו, אבל זה חירפן אותי ורציתי לשתף. אני מצטערת. היי גייז, מה קורה? אז היום אני רוצה לעשות סרטון שהאמת מאוד מבוקש. כל כך הרבה אנשים שואלים אותי על השיער שלי. זה כאילו, זה מדהים, זה... אני חושבת שבאמת אחת השאלות הכי נפוצות שאני מקבלת, במיוחד בשנה האחרונה, שזה קטע, זה על השיער ואיך אני שומרת עליו ומה אני עושה וכולי, ואיך השיער תמיד נראה כזה מלא ובריא. אז בואו נתחיל דבר ראשון בזה שזה גנים, כאילו כנראה. אני לא יודעת אם זה 100%, כן? אני חושבת שזה שילוב של הרבה דברים, אבל כנראה שקודם כל גנים, יש אנשים שיש להם גנים עם שיער מלא עבה, ויש אנשים שיש להם שיער... כאילו גנים עם שיער קצת יותר דליל. אז קודם כל זה גנים, אז אני חייבת להגיד המון המון תודה לאמא ואבא על זה שהם נתנו לי כנראה גנים סבבה בשיער. אבל, ויש אבל גדול, זה שהיה לי שיער באמת באמת מלא ומהמם כל החיים שלי, לא אומר שזה לא השתנה. ובאמת הריונות, זמן, צבע, בייביליסים, פנים וכולי, כמובן משפיעים על השיער שלי, וגם השיער שלי נפגע. והוא לא כמו שהוא היה פעם. אני רוצה היום בסרטון להמליץ לכם על מלא מוצרים שאני מאוד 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 אוהבת. אני רוצה להגיד מראש, הסרטון הזה לא ממומן, כי אני בטוחה שאנשים יגידו שזה ממומן, כי בעיקר יש כאן שני מותגים, בעיקר. לא ממומן, לא בשיתוף פעולה, המותגים האלה לא יודעים שאני מייצרת את הסרטונים האלה, אבל אלה באמת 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 מוצרים נהדרים, שאני באמת רוצה להמליץ לכם עליהם, וכל אחת כאילו עם למה שיתאים לה. לפני שנגיע למוצרים, אבל אני כן רוצה להגיד באופן כללי כמה טיפים. קודם כל, התזונה שלי, מאז ששיפרתי את התזונה שלי, אני גם רואה כמובן שינוי משמעותי באור, בשיער, בציפורניים, בהכל. אז קחו בחשבון שתזונה זה משהו שמאוד מאוד משפיע גם על הדברים האלה. אם אתם כל היום אוכלים ג'אנק, מן הסתם אתם תראו השלכות בבריאות של הגוף שלכם, ובבריאות של האור שלכם, ובבריאות של השיער שלכם. אז כן, השינוי בתזונה שלי גם עשתה המון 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 טוב. וגם, ממש חשוב לי, ממש חשוב לי לשים על זה דגש, לא לחפוף יותר מדי. אני יודעת שאני אומרת את זה כבר שנים, ובנות ממש מקשיבות מאוזן אחת, וזה יוצא להם באוזן השנייה, נכון? תקשיבו לי. כמה שאתם חופפות יותר, אתם פוגעות בשיער שלכם. יש במים שלנו דברים שמזיקים לשיער, יש בכל השמפויים בעיקרון, דברים שמייבשים את השיער, תלוי איזה שמפויים אתם משתמשים, כן? לא בדברים שאני אמליץ היום, אבל ככל שאנחנו שוטפים יותר ויותר, אנחנו מייבשים יותר ויותר, ואני גם הייתי, כמו רוב הבנות, הייתי חופפת כל יום, ובמשך הזמן פשוט משכתי את זה, משכתי את זה, משכתי את זה עוד קצת ועוד קצת, עד שהשיער שלי התרגל לכל יומיים, ומשכתי עוד ועוד ועוד עד שהשיער שלי התרגל לכל שלושה ימים, ועכשיו אני במצב שאני חופפת בערך כל ארבעה ימים. הרבה שואלים אותי לגבי ספורט, כי אני עושה, אז איך זה שאני לא חופפת כל יום אם אני עושה ספורט כל יום? קודם כל, לא כל יום אני עושה אימון שגורם לי להזיע. הרבה פעמים שאני עושה יוגה אני לא ממש מזיעה ואז אני סבבה, אבל כמובן dry shampoo, אני אומרת את זה שנים, זה יהיה החבר הכי טוב שלכם אם אתם מרגישים שיש לכם כבר שורש קצת שמנוני, קצת dry shampoo. אתם יודעים שאני מתה על ה-dry shampoo של עמיקה, שכחתי האמת להביא אותו, הייתי צריכה להביא אותו כדי להראות לכם, אבל זה אחד ה-dry shampooים האהובים עליי ever. אפשר להשיג את זה באתר עמיקה או בגילתי כמובן, יש לי למטה בקופסת המידע לסרטון הזה, וכל הסרטונים שלי קישור לגילתי, שאם אתם בוחרים לרכוש את זה דרך הקישור שלי, אני גם מרוויחה על זה רווח קטן, אבל you do do, תרכשו את זה איפה שאתם רוצים, אתם גם לא צריכים לרכוש. אני עברתי 4 לידות, עם כל הריון וכל לידה יש נשירה מטורפת. ואחרי ההיריון השלישי עם אמנואל, התייעצתי עם החברים שלי בקרסטס ואמרתי להם, מה אתם ממליצים? כאילו, כדי לחזק את השיער, כדי להאריך את השיער. והם המליצו לי על הסדרה הזו, שאני חושבת שכבר יצא לי בעבר להמליץ לכם על זה, אני חושבת. תמיד אני נורא מתבלבלת עם השמות של הסדרות. אוקיי, כתוב פה. זה Resistance, כן. זה ממש למטרה של לעזור לצמיחה ולחיזוק השיער. אוקיי, להגיד לכם את האמת, אני הולכת להמליץ לכם גם לסדרה אחרת, ואני לא יודעת בדיוק מה ההבדלים ביניהם,
ככה אתם יודעים שהסרטון הזה אותנטי לחלוטין, אבל פה כתוב hair seeking healthy length, וזה, זה ל-hair thinning risk. אוקיי, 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 נראה לי הבנתי. זה מי שרוצה לחזק את השורשים ורוצה צמיחה, כאילו רוצה להאריך את השיער, אז זאת הסדרה, והשתמשתי בזה, זה כאילו כבר הבקבוק השני או שלישי שלי מהסדרה, אני מתה עליה, היא כל כך טובה. יש לה גם מסכה וגם קונדישנר, שפשוט סיימתי וזרקתי, אבל הייתי צריכה להרזיק אותם בשביל להראות לכם, אבל סורי. סדרה ממש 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 טובה, למי שרוצה באמת לחזק את השיער, לחזק את השורשים, כדי שהשיער יאריך לה. יחד עם הסדרה הזו, יש להם גם סרום, שקוראים לזה סרום אקסטנשיוניסט, Scalp and Hair Serum Hair Seeking Healthy Length, אז שוב על הקטע של האורך, פשוט מטפטפים את זה ממש ממש לתוך הקרקפת ומעשים את זה, זה לא משאיר את הקרקפת שמנונית או משהו כזה, גם בקבוק שלישי שלי כבר בזה, והרגשתי שבאמת השיער שלי פשוט צומח נורא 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 יפה. אבל אחרי שילדתי את סופיה, פתאום אחרי 3-4 חודשים, כמו שבדרך כלל קורה אחרי הריון, היה לי פתאום את הנשירה המטורפת, ושוב התייעצתי עם החברים שלי בקרסטס, ואמרתי להם, כאילו מה הסדרה הכי הכי טובה לזה, אתם חושבים שאני צריכה להמשיך עם הירוק, ואז הבחורה בקרסטס אמרה לי, לא לא לא, יש לי משהו מדהים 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 לשלוח לך, זה מה שאנחנו ממליצים לכל הנשים כשיש להם את הנשירה אחרי לידה, ובלי קשר לבנות שממש סובלות מנשירה מטורפת, זה הסדרה הזו, הספציפיק, normal hair, hair thinning risk, כאילו אנשים שיש להם נטייה לדלילות בשיער, וזה בעצם מה שקורה, שיש לנו את הנשירה המטורפת, ויש לנו פה דלילות, ואתם רואים, יש לי פה צמיחה, אני לא יודעת אם רגע איך אני אראה לכם, פה, זה זה, תראו איזה צמיחה, כאילו כמו של תינוקת, אוקיי? שזה דבר טוב, כן? זה דבר טוב, זה אומר שיש לי צמיחה מחודשת. איך שהתחלתי לראות את הנשירה, התחלתי עם הסדרה הזו, שהיא מלווה בעוד כמה תכשירים שתכף אני אראה לכם. תקשיבו, אני בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. תוך, אני חושבת, פעמיים שהשתמשתי בזה, הנשירה ירדה לאולי 50%. ותוך כדי שהמשכתי, פשוט תוך שבוע, שבועיים, שלושה, ראיתי שהנשירה לאט לאט מפסיקה. כאילו חוזרת להיות נשירה רגילה, כמו בדרך כלל. בחיים שלי לא ראיתי סדרה עובדת כל כך מהר. מה שאני חושבת שהיה באמת מדהים, זה לא רק השמפו והמסכה, שילבתי את זה גם עם שני הדברים האלו. שאני כבר אומרת לכם, זה יקר רצח. יקר רצח. אלה בעצם כמו אמפולות שמטפטפים את זה ממש גם לתוך הקרקפת. אפשר לעשות את זה פעם ביום. אני, בגלל שזה נורא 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 יקר, קופסה של 40 כאלה עולה 1,400 שקל. בגלל שזה כל כך יקר, אני התקמצנתי ועשיתי את זה רק אחרי כל פעם שחפפתי, זאת אומרת כל 4 ימים פחות או יותר. אבל תכלס, אם יש לכם תקציב, אתם יכולים כאילו כל יום, זה אמור לעשות עוד יותר. אבל בכל זאת, גם עם זה שעשיתי את זה רק אחרי כוח חפיפה, עדיין הרגשתי את ההשפעה, כמו שאני אומרת, תראו איזה צמיחה יש לי, זה מטורף. ובנוסף לזה, כאילו גם מאותו סדרה ספציפיק, יש גם את זה, שזה helps to maintain hair thickness. זה סוג של ספרי סרום כזה, משקשקים את זה, וגם את זה שמים ככה לתוך השורשים, ומעשים את זה, והמוצרים האלה כל כך כל כך טובים, כי באמת באמת ראיתי הבדל ושיפור, וזה מטורף. שוב, לא זול, אבל שווה את זה אם את אחת שבאמת יש לך נשירה וכאלה, ואת מתבאסת על זה רצח, ואת רוצה שיער שיהיה יותר מלא, יותר עבה. תקשיבו, זה עובד, אני אומרת לכם. אבל אני חייבת לתת פה דיסקליימר. כל זה זה בערך השיער שלי, כן? אלה זה תוספות. אני חייבת להגיד את האמת. יש פה גם קצת תוספות. אתם רואים את אלה? אני שמתי קצת תוספות לאורך. אז אם אתם רוצים לראות כאילו את ההבדל, כי אני חייבת, נגיד זה השיער שלי, אוקיי? ואז אם אני עושה ככה, אז כאילו אלה זה תוספות, נכון? אני כבר לא יודעת להבדיל. רגע, הנה, נגיד אני אלך איתו. לא, זה השיער שלי, רגע. הנה תוספת, הנה. נגיד זה התוספת, אוקיי? כן. אבל התוספות שלי הם כאילו רק פה למטה, אז כל זה, זה שלי, אוקיי? כן,
זה עובד. בלי קשר לשתי הסדרות שעכשיו הראיתי, משהו שאני עושה כבר הרבה הרבה זמן, זה בעצם הטיפולים כל פעם שאני הולכת למספרה, או כל פעם שאני חופפת, או כל פעם שחופפים לי, או בכל הזדמנות בעצם אפשרית, אני משתמשת באמפולות האלה לחיזוק, לשיקום, לרקות של השיער, וזה בעצם בוסטר שאני מכניסים שוט מזה לתוך זה, לפני ששמים את זה על כל השיער, שזה בוסטר לבלונד. והשילוב בין השניים, אני עושה את זה בערך פעם בשבוע, זה ממש ממש עוזר לי לשמור על שיער שהוא גם יפה, עם ברק וחי, ולא רק, שוב, אני באמת עושה הרבה פעולות כימיות לשיער שלי, עם זה שאני עושה גוונים, אני משתמשת בפנים, בייביליסים וכאלה. אז ככל שאת משתמשת בדברים האלה יותר, ואת עושה צבע, חימצון, פנים, בייביליסים וכולי, את חייבת להשלים מצד שני עם דברים באמת איכותיים וטובים שיעזרו לך ויגנו על השיער שלך, אמיתי. אני יודעת זה כאילו נראה אוגן נורא נורא יקר, אבל זה מחיר שאני חייבת לשלם אם אני עושה כל כך הרבה פעולות לא טבעיות לשיער שלי. אם אתם לא עושים את זה, אתם לא צובעים את השיער, אתם לא עושים יותר מדי פנים ובייביליסים וכולי, יש לי סדרה אחרת שאני רוצה להמליץ לכם עליה, שהיא הרבה יותר נגישה גם במחיר, והיא מדהימה, מדהימה, מדהימה. אני משתמשת בה כמובן גם על עצמי, אבל כרגע שני הבקבוקים האלה לקחתי מהשירותים של הילדים, כי זה מה שאני משתמשת כרגע על שתי הבנות שלי, בגלל שקיץ ובאמת הן מזיעות הרבה בגן, הגעתי למצב שאני כן צריכה לחפוף להם כמעט כל יום כרגע, אז מאוד מאוד חשוב לי להשתמש בסדרה ששומרת על הלחות באור, וזה בעצם repairing, הוא בעצם מתקן כל נזק שיכול להיות, או הוא מאוד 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 לחוטי, מאוד עדין, שמפו משקם, זה מה שהם קוראים לזה, משקם, זה המילה, משקם. אז זה הסדרה של עמיקה, The Cure, אני מתה על זה, זה משאיר את השיער כל כך נעים, כל כך חלק, הריח מדהים, וכמובן שגם יש את המסכה. אז ביום יום אני משתמשת בבנות, לבנות בשמפו וקונדישנר, ובערך פעם בשבוע, פעם בשבועיים, אני גם עושה עליהם כזה כיף, ואנחנו שמים את המסכה, והם שוחקות קצת באמבטיה בזמן שעם המסכה, והשיער פשוט וואו. אם לילדים שלכם או גם לכם יש לכם בעיה של קשרים בשיער, שימו את זה, תקשיבו, אין כזה דבר, לא צריך את כל הסרקל וכל הדברים האלה, לא צריך, פשוט תשתמשו בזה, הכי קל בעולם לסרק לבנות. שני תכשירים אחרונים שאני רוצה להמליץ עליהם לעיצוב ודברים כאלה, אז כשאני בעצם עושה לעצמי את הפנים או את החום, אז לאחרונה אני משתמשת בברוקלין בומשל, הבלו-אוט ספרי. זה ספרי ששמים על שיער לך לפני הפן, והוא גם שומר מהחום, הוא הגנה מהחום, אבל גם הוא עוזר לפן פשוט לקחת חצי מהזמן, ולהיות מוצב כזה יותר יפה, ולהרזיק יותר זמן. אז מוצר יחסית חדש בשבילי מעמיקה, פעם הייתי משתמשת בהיט דפנס סרום, אבל אני לאחרונה מעדיפה את זה, הברוקלין בומשל. ועוד מוצר, שהאמת אמיר בקשי הספר נתן לי במתנה ממש לפני כמה שבועיים שהייתי אצלו, ואימא לי זה מדהים, זה הבונדינג אויל של אולפלקס. זה בעצם שמן שהוא כמובן, הוא עושה בונדינג כמו האולפלקס ששומר על השיער כשאתם משתמשים בזה בזמן שעושים צבע כדי, וואו איך אני אסביר את זה, זה כאילו שומר על הדברים שמרזיקים את סיב השערה כאילו ביחד ובריא, you know what I mean? אז זה בעצם השמן כאילו של זה, אבל תקשיבו, זה עושה את השיער כל כך נעים ויפה, אני אוהבת לקחת את זה ופשוט לשים את זה ככה על שיער יבש, ויש איזה ריח מדהים. אני גם מאוד מאוד אוהבת את הסרום של לוריאל, המיתיק אויל, אז זה אהוב עליי כבר שנים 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 על לוריאל, אז אתם כבר מכירים את זה, אבל זה של אולפלקס, באמת לאחרונה, מאז שהוא נתן לי את זה, אני מאוהבת בו, הריח כל כך טוב, וזה עוזר לשיער באמת לראות כזה שייני, ולפעמים שאת קמה בבוקר והשיער נראה כזה קצת מת, אולי עשית בייביליס לפני יום או יומיים, והוא צריך עוד קצת ובבום כזה, אז אני ממש ממש אוהבת את זה, והוא לא משאיר כאילו שומניות בידיים או בשיער, זה מדהים. אני חושבת שזהו, בגדול הגענו לזה, אני יודעת שזה היה סרטון כזה קצת עשיר במידע,
אני מקווה שההמלצות שלי יעזרו לכם. רגע שנייה, עכשיו עשיתי לעצמי בלגן בשיער. אני מקווה שנהנתם מהסרטון היום, ואם יש לכם שאלות לגבי שיער, אני אשמח שתרשמו לי אותם כאן בתגובות, ואני משתדלת תמיד לענות לכולם על השאלות שלכם. אז אני אוהבת אתכם, וניפגש בסרטון הבא. ביי!